והיה מספר בני ישראל ככל הים אשר לא ימד ולא יספר, והיה במקום אשר יאמר להם לא עמי אתם, יאמר להם בן אל חי, ונקבסו בני יהודה ובני ישראל יחדיו, ושמו להם ראש אחד ועלו מן הארץ, כי גדול יום יזרעאל. אמרו לאחיכם עמי ולאחותיכם רוחמה, ריבו ואימכם ריבו, כי היא לא אשתי ואנוכי לא אישה, ותסר זנוניה מפניה ונאפופיה מבין שדיה, פנפשיתן נערומה והשגתיה כיום יבלדה, ושמתיה כמדבר ושתיה כארס סייה, והמיתיה בשמה ואת בניה לא ארחם, כי בני זנונים המה, כי זנתה אימם הובישה אורתם, כי אמרה אלך אחרי מאהבי נותנה לחמי וממי, סמרי ופשתי שמני ושיקויי, לכן הנה ניסח את דרכך בסירים, ורדרתי את גדרה ונתיבותיה לא תמסע, וירידפה את מאהביה ולא תסיר אותם, וביקשתם ולא תמסע. ואמרה אלך ואשובה אל אישי הראשון, כי טוב לי מעטה, והיא לא ידעה, כי אנוכי נתתי לה הדרן והתירוש והישהר, וכסף הרבתי לה וזהב עשו לבעל, לכן אשוב ולקחתי דרני בעיתו ותירושי במועדו, והסלתי סמרי ופשתי לחסות את ערוותה, ועתה הרלה את נבלותה לעיני מאהביה, ואיש לא יסילנה מידי, והשבטתי כל מסוסה, חגה חודשה ושבתה וכל מועדה, ואשימותי גפנה ותענתה אשר אמרה את נהמה לי אשר נתנו לי מאהבי, ושמתים ליער ואכלתם חיית השדה, ופקדתי עליה את ימי הבעלים אשר תקדיר להם, ותעד נזמה וחלייתה, ותלך אחרי מאהביה ואותי שכחה, נאום אדוני לכן, הנה אנוכי מפתיה והולכתי המדבר, ודיברתי על ליבה ונתתי לה את קרמיה משם, ואת עמק אחור לפתח תקווה, וענתה שמה כי מנעוריה, וכיום עלותה מרס מצרים, והיה ביום ההוא נאום אדוני תקראי אישי ולא תקראי לי עוד בעלי, ואסיר אותי את שמות הבעלים מפיה ולא יזכרו עוד בשמם, וחרדתי להם ברית ביום ההוא עם חיית השדה ועם עוף השמיים ורמס האדמה, וקשת וחרב ומלחמה אשבור מן הארץ, וישכבתים לבטח, והרסתיך לי לעולם, והרסתיך לי בסדק ובמשפט ובחסד וברחמים, והרסתיך לי באמונה וידעת,